אלוהים, אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. בעלך בגן עדן, הוא מושא לך דש. בעלי? אני רווקה. מה שמוכה, מקס? נראה יותר טוב היום. על מה את מדברת? תעזור לי לקבור עם זה. זה מחמיא לי מאוד שפנית אליי. כבר הרדמתי עם החומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך? מפעיל את השעון. החומרים שלך משתחררים באופן אוטומטי. אני לא רוצה להגיד לי מה אתה בונה הפעם. אני בונה מכשיר להמתת חסד. שאלה המתת חסד על זה. חבורה של רוצחים, זה מה שאתם. אולי כדאי שנחזר בלילה. כך אנחנו לא מושכים תשומת לב. פודסט על 140, זה 750 שקל. טוב, אני רותח לפעם, סע. זה אמרתי שביטלתי. אתה אהבת אותו מאוד, נכון? לא כל אחד היה עושה מה שאת עשית בשבילו. אני לא רוצה לעשות בעיות, רק צריך עזרה לאשתי. ממה היא? סרטן ריאות. מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שתרד אליו ושתגיד לו שאתה אולי רוצח, אבל לא רוצח סדרתי. תגיד לי, מה קרה למקום הזה? השתגעו פה כולם. מכונה הזאת, זה כמו כוסות רוח למת.